שלום לכולם, יהדות שווה לכל נפש מבית המרכז היהודי, ואנחנו עכשיו לקראת סוף ההלל, שהוא גם שיא ההלל, בסוף סימני ליל הסדר. הלל נרצה. אז ההלל, כמשמעו כן הוא, אומרים פרקי הלל, ומודים ומהללים לקדוש ברוך הוא, ונרצה, כמו שנראה בסוף, זה מלשון ריצוי, שאנחנו מקווים ובטוחים שהקדוש ברוך הוא רוצה את מעשינו. ההלל, שירת הודיה לקדוש ברוך הוא, וכפי שאומרת המסורת, רבי יהודה אומר, כל אותו הלילה, בליל הסדר, בלילה של יציאת מצרים עצמו, היו ישראל אוכלים ושותים ושמחים, ומהללים לאלוהיהם בקול גדול, והמצרים צועקים במר נפש. אז זאת אומרת כתוב, שהאדם יראה את עצמו כאילו יצא ממצרים, אנחנו יוצאים ממצרים, ואנחנו בלילה הזה עושים בדיוק את התיאור שמופיע פה, אוכלים, שותים, מהללים לקדוש ברוך הוא על הניסים שהיו, שקורים עכשיו ושיהיו. אומר הפסוק בישעיהו, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. זאת אומרת, עם ישראל נועד מתוך אמונה להכיר בבורא עולם, להכיר בטובו, להכיר מתוך כך בתורתו, במצוותיו, לחיות אותם, ולהלל אותו, תהילתי יספרו, כי זה המפגש הבלתי אמצעי, המנכיח בתוכנו וגם בעולם את אמונתנו ואת השגחתו של בורא עולם, את נוכחותו, את גילויו של הקדוש ברוך הוא בניסיו ואותותיו ומופתיו, מהימים ההם עד הזמן הזה. בפרקים שאנחנו אומרים את ההלל, אז אנחנו גם מביעים את תקוותנו לגאולה העתידה, ולכן אנחנו כל כך בטוחים שאנחנו כבר מהללים אותה. ולמשל פה, פסוק אחד, הללו את השם כל גויים, שבחוהו כל האומים. זאת אומרת, מראש אנחנו בטוחים בכך שהגאולה תבוא באופן כזה, שכל האנושות כולה תכיר בבורא עולם אחד שיצר את העולם, ובחר בעם ישראל שיהיה המבשר את האמונה הזאת לעולם כולו. כשאנחנו ניגשים למימד המעשי, אז יש הנוהגים למזוג עוד כוס, ולא שותים אותה, כוס של לכבוד אליהו הנביא, הכוס הזאת מסמלת את הגאולה העתידה. אליהו הנביא מבשר הגאולה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בוא יום השם הגדול והנורא. מוזגים לפני ההלל כוס, שהיא הכוס הרביעית לכל הנוכחים. ההלל מחולק לשניים, יש פרקי הלל רגיל, שאומרים אותו בכל מועד, בכל חג, ויש עוד הלל גדול קוראים לו, שהוא תוספת פרקי הלל מתוך התהילים. אומרים גם את הפיוט הנפלא שאומרים אותו כל שבת וכל חג, נשמת כל חי, תברך את שמך השם אלוקינו, וכך אנחנו ממש מתרוממים מתוך הכרה בהשגחה האלוקית, בכל יום ויום, בתוך הטבע ומחוץ לטבע, הכל שבח והודיה לבורא עולם. את ההלל, למרות שבבית הכנסת אומרים אותו בעמידה, כך אנחנו אומרים אותו בישיבה, מתוך חירות, אבל לא בהסבה. הסבה זה כבר חירות שפה צריך יותר כובד ראש, ולכן אומרים את ההלל בישיבה, כולם ביחד, בשמחה גדולה, אבל לא בהסבה. בסוף ההלל, שותים את הכוס הרביעית בהסבה, וכאן שותים 86 מיליגרם, כיוון שזה הכמות המינימלית שאחריה אפשר וצריך לברך את הברכה האחרונה שמופיעה בהגדה על היין. ועד כאן ההלל. נרצה. אנחנו מביעים את תקוותנו שאת כל אל הסדר שעשינו כהלכתו, יעלה לרצון לפני בורא עולם, הקדוש ברוך הוא ישמח בנו, כמו שאנחנו שמחים בו, ישמח השם במעשיו. אנחנו מסיימים בהגדה בתפילה ובייחול, שכמו שזכינו לעשות את ליל הסדר כמו שהוא היום, אבל הרבה ממנו זה זכר לבית המקדש,
נזכה לבניין בית המקדש ולחגוג את הפסח במילואו לשנה הבאה בירושלים הבנויה בעזרת השם, שנזכה לפסח כשר ושמח ולעשות את ליל הסדר כהלכתו מתוך כל המשמעויות שלו, עם כל המשפחה, עם כל עם ישראל, ונזכה, כמו שאנחנו זוכים להרבה הרבה ניסים במלחמה הזאת, נזכה לנס הגדול, לישועה הגדולה, לגאולה שלמה לכל עם ישראל ולעולם כולו.